היום אנחנו נאמר מסכת קידושין דף ס"ז, אנו ממשיכים ללמוד למען שלומם של חיילינו, תושבי הדרום, בצפון, בארץ כולה, בהחזרת השבויים בשלום ולגילוי נשמת הנפלים ולפואה שלמה הבעלות פצועים. אוקיי, okay. אנחנו בעצם ראינו משנה בשיעור הקודם, ובואו נחזור על דברי המשנה, ואפשר להיעזר גם בדף נלווה היום, שמאוד עוזר לחלק הראשון של הדף, לסדר את העניינים. אני גם אשתף מסך um, תוך כדי. אז יש לנו ארבע מקרים במשנה, אולי אני אפילו אעלה את הדף נלווה, עכשיו אני אותם בפנים. Uh, יש לנו כאן, כל מקום שיש קידושין ואין עבירה, Okay, אז יש בעצם כן, קידושים, הם בסדר, אין עבירה בכלל, אבל עד הולך אחר הזכר. אז זה, כן, איזו זו, כבר המשנה מספרת לנו, זו כהנת לביאה וישראלית, okay? נישואים רגילים. שנסו לכהן לוי בישראל, אז אבל עד הולך אחר זכר, הבן כהן או הבן לוי תלוי באהבה או ישראל. כל מקום שיש קידושים ויש עבירה, אבל אם כבר אסור בנישואים האלו, אבל קידושים תופסים. אז אבלד הולך אחר הפרגום. לדוגמה, איזו זו, אמנה לכהן גדול, גרושה חלוצה לכהן עד ממזרת נתינה לישראל, או בא ישראל לממזר ולנתין. אז אם, כן, אנחנו כולם מכירים את זה, אם יש איזשהו איסור, אז הילד חלל, אם זה עניין של כהן, אם זה ממזר או נתין, כן, אז אבלד גם ממזר או נתין, לא משנה אם זה האבא או האמא היו כך. אם אין עליו קידושים, אבל יש... על אחרים קידושיים, שזה בעצם הרעיון, שאסור לזוג הזה להתחתן, אבל יכולים להתחתן עם אנשים אחרים, אז כי זה איזשהו קשר משפחתי, אז הבלעד ממזיר. Okay? זה הבעל כל המעיות שבתורה. כל מי שאין לו, לא עליו ולא על אחרים קידושיים, כמו נוכרית או שפחה, אז הבלעד כמותה. Okay? אז בעצם הבלעד הולך אחר האמא. Okay? זה בעצם החלק הראשון, זה המשנה. עכשיו הגמרא בעצם תדבר על הרשע וסיפה בחלק הזה. הרשע והסיפה זה מקרה ראשון ומקרה שני. שוב, המקרה הראשון, שקידושים תופסים ואין עבירה בכלל, אבל לא הולך אחר זכר. מקרה שני, יש קידושין אבל יש עבירה, קידושין תופסים, אבל לא הולך אחר פגום. כן, הדוגמה הקלאסית זה מה זה. אז עכשיו הגמרא אומרת, כל מקום שיש קידושין, רגע, המקרה הראשון, אמר לי רבי שמע לרבי יוחנן, כלל הוא, בכל מקום שיש קידושים ואין אמירה, הוולד הולך אחר על הממזר, אני <אח> בסוף ס"ב עמוד ב', השורה האחרונה. באמת זה נכון? הרי רגע, גיל שנשא ממזרת, אוקיי, גיל יכול להתחתן עם ממזרת, בעיקרון. בעצם, התז בא ואומר, לא כדאי לעשות כזה דבר, למה, מה הבעיה? כי זה מרבה ממזרים בישראל, אוקיי? אבל בעיקרון גר יכול להתחתן ממזר, בעלי לי שהיה לו מקרה פעם, שהגיע אליו דרך עבודה, בעצם היה גר שכאילו לא ידע שהיא ממזרת, והוא כאילו הזדווג איתה, כאילו הם רצו להתחתן, והתארסו, רצו להתחתן, באו ל... ל... לרבנות, הרבנות אומר, אבל רגע, היא ממזרת, אתה לא יכול, כן, על פי התעש, שוב, כי מה יקרה? אם גר נשא ממזרת, אז מה יקרה? וזה בדיוק העניין, אז הילד ממזיר, נכון? הולד יהיה ממזיר. אז בעצם, מה קרה? אז בדרך כלל אנחנו אומרים שאי אפשר, כי זה מרבה ממזירים בישראל, אבל זה לכתחילה. ולכן במקרה, או בעיקרון, כי ב בעיקרון גיר יכול לשאת ממזרת, זה רק בעיה שאנחנו לא רוצים לרבות ממזרים בעולם. אז דווקא במקרה הזה הצליחו לשכנע את בית הדין שאפשר... שהם יתחתנו, כי הם כבר הזדבקו ביחד ורצו, כן, כבר התארסו. אבל, הבית דין אמר, אבל תנסו עדיין לחפש דרך שהיא לא ממזרת. אבל אם גיל בא ואומר, אוקיי, האם אפשר לשדך אותי עם ממזרת? התשובה היא לא. אוקיי, בגלל הבעיה של ריבור ממזרת מישראל, אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה, אבל בעיקר הדין זה בעצם מותר, אוקיי? אז בואו נראה עכשיו. גיל נושא ממזרת, לאיזה קטגוריה? עכשיו, קידושין תופסים, יש קידושין, ואין עבירה, כן? לפי הדעה הזאת, זה לא אסור, אוקיי? ו... ו... אבל מה יודעים? שהאוולד ממזר, כן? אז האוולד הולך אחר הפגום. אז הנה, יש לנו מקרה שבדיוק כמו המקרה הראשון במשנה, כן? אז שוב נעלה את זה, שתראו את זה. יש קידושין ואין עבירה, וזה לא שהאוולד הולך אחר הזכר. אז כאילו כרגע, אמרנו שכל מקום שיש קידושין ואין עבירה, עבלה לא הולך חר זכר. אז מה לגבי המקרה הזה? איך אנחנו יודעים שזה ה ה הדין? דתניא, גר שנשא ממזרת, עבלה ממזיר את דברי רבי יוסי. Okay, ואז מצטטים את דברי רבי יוסי, שאומרים, עבלה okay, ממזיר. אז הנה אנחנו רואים, יש יוצא מן הכלל לקטגוריה הראשונה. אז אם כן, איך אפשר להגיד, כל מקום כאילו זה כל מצב, עבלה לא הולך חר זכר, דווקא בגר שנשא ממזרת, עבלה ממזיר. אז אמר לי, אז הם אומרים, אה, ah, אל דאגה, זה רבי יוסי. אבל מי סברת מתניתן רבי יוסקי, מתניתן רבי יהודי. אפשר להגיד שהמשנה הולכת כפי שיטת רבי יהודה. עכשיו, מה אמר רבי יהודה? בואו נראה. תאמר, גיל לא יישא ממזרת. אה, מה זה? כן? גיל אסור לשאת ממזרת לפי רבי יהודה, כי זה לא כך, זה לא הדרך, לא פוסקים ככה. אבל אולי אפשר להגיד שהמשנה הולכת כפי שיטתו. ויש קידושין ויש עבירה, ואז בעצם זה נכנס לקטגוריה השנייה, שיש קידושין אבל זה אסור, אז יש קידושין ויש עבירה, כל מקום שיש קידושין ויש עבירה לפי המשנה, הבלאד הולך אחר הפגום ואם כן בור זה מתאים למקרה השני. Okay. וכך פתרנו את הקושי, אבל יש עוד שאלה כאן, okay. אם זה נכנס לקטגוריה השנייה, עכשיו בואו נקרא את המשנה שוב. בקטגוריה השנייה, כתוב, כל מקום שיש קידושים ויש אברהם, ואז שאלו, ואיזו זו? זו אמנה לכהן גדול, גושה חלוצה לכהן גדול, ממזר לנתין, אליסר אבט, אליסר לממזר לנתין. מה לא מופיע כאן? גרשן עשה ממזרת. אז אם כן, וניניה, אז למה לא רשמו את המקרה הזה בדיוק כאן, באיזו זו? אז אומרים, תנא קורמקום דסיפה, לאט תויה. אז כדי להסביר את המשנה לפי שיטת רבי יהודה, שבאמת, המקרה אמור להיות בקטגוריה השנייה, כי אפללו לא הולכת הרפוגים בגלל שזה יש קידושים ויש עבירה, ואז אין קושי נגד המשנה. הקושי היחיד זה למה לא הזכירו את זה כאן? אז אומרים, אה, המילים בכל מקום שמקדימים את, כאילו, את הקטגוריה הזאת, כל מקום בא להגיד, אפילו שלא רשמנו את זה, באיזו זו, נכון? וכאן, מה שנראה בהמשך, יהיה לנו, מצד אחד יש כל מקום שבא להרחיב, איזו זו זה בא בעצם לצמצם. אז נעשה איזשהו um, נדנדה כזאת בין שני המושגים האלה. אז כרגע אומרים, אפשר לקרוא את המשנה לפי רבי יהודה, שבאמת, הבלה במקרה הזה הולך אחר פגום, בדיוק כמו שאומרת המשנה, בגלל שזה יש קידושין, אבל יש אמירה, כי זה אסור לפי רבי יהודה, ולא מופיע באיזו זהו, כי יש כל מקום שבא להכניס עוד מקרים שלא של רשומים. אוקיי? Okay. בסדר. אבל הגמרא מביאה תשובה שנייה. בואו נפרש את המשנה גם לפי רבי יוסי. אי בעיית עימה. לעולם רבי יוסי. וטענו, ועכשיו מה? אם כן, זה אמור להיות בקטגוריה הראשונה. כל מקום שיש קידושים ואין עבירה. כי בעצם זה לא אסור. גיוס שנעשה ממזרת, מותר. אז מה הייתה הבעיה? קודם כל, הוולד הולך אחר זכר, זה לא נכון. הוולד הולך אחר פגום. ואז מה אפשר להגיד? טענה איזו זו למיעוטי. עכשיו עוברים לאיזו זו במקרה הראשון, ואומרים, כל מקום, מקום, זה לא באמת הכוונה לכל כל כל, כל מקרה בעולם, שיש קידושים ואין עבירה, כי יש מקרה של גירשן עשה ממזרת שעבלה לא הולך אחר וזכר. אז איך הוא יקרא את המשפט הראשון, רבי יוסי, לפי שיטתו? כל מקום שיש קידושים ואין עבירה, זה אומר, במקום שיש קידושים ואין עבירה, אבל הולך אחר וזכר, איזו זו, אבל באיזה מקרה שיש קידושין ואין עבירה? רק במקרה הזו. זו כהן הלוויה בישראלית שנסוע לכהן לוי בישראל. כאילו זה המקרה שעבלן הולך אחר לזכר. איזה זו בא למעט. לא כל מקום, אוקיי? זה התחיל עם כל מקום וזה משהו שקצת מבעבל, אבל אז זה עבר לעבר לא באמת בכל מקום, אוקיי? רק אם זה כהן הלוויה בישראלית שנסוע לכהן לוי בישראל, ואם כן, המקרה של גר שנושא ממזרת, זה כאילו הוצאה מהכלל, אוקיי? Okay? אז כשיש קידושים מעין עבירה, אבל לא לכך הר זכר, זה רק אם זה כהן הלוויה וישראלית, שנושא לכהן לוי בישראל, אוקיי? Okay? ואיזו זה הוא בא להגיד, אבל לא גר שנושא ממזרת. עכשיו, זה יוביל אותנו לעוד סדרה של קושיות, אוקיי? Okay? וכאן יש טבלה בדף, נלווה עם כל הקושיות, אוקיי? Okay? עכשיו מה שנעשה, אם איזו זו, לפי מה שהסברנו, איזו זו ותו לא, אבל רגע, איזו זו בא להגיד רק כהנת ישראלית, הכהן לביאה בישראלית שנישאה לכהן לביא בישראל, שעבלן הולך חר זכר? בואו אנחנו נראה עוד שלושה מקרים, אוקיי? זה השלושת הקושיות הראשונות. עוד שלושה מקרים שבעצם יהיה לנו מקרה שיש קידושים ואין עבירה. והבלד לא הולך, וה, סליחה, והוולד הולך אחר הזכר, וזה לא רשום באיזו זו. כאילו, עד עכשיו אמרנו, איזו זו בא להגיד רק המקרים האלו, ואם כן, לא גיל שלנו שם שבמקרה הזה, הוולד לא הולך אחר הזכר. אז עכשיו נביא עוד שלושה מקרים שהם לא כלולים באיזו זו, הם לא במקרה הזה, הם מקרה אחר. וכן, הוולד הולך אחר הזכר, ואם כן, איך אפשר להגיד שאיזו זו בא למעט כל מקרה אחר. אוקיי? Okay? זו תהיה כיוון הקושי, ויהיה לנו פתרון לכל הקושיות. אפשר לעקוב לפי הטבלה גם, זה יעזור. עכשיו, אז איזה זו ותו לא עוד מה? איזה זו באמת בא למעט ולהגיד, רק מקרים אלו שיש קידושין ואין עבירה, הולך אחר חזחה ולא מקרה אחר. בהרי חלל שנשא בת ישראל, אוקיי? Okay? שוב, יש לנו בן, כן? שהוא בן של גרושה וכהן לדוגמה, הוא חלל. אם הוא נשא בת ישראל, יש קידושים ואין עבירה. עכשיו, אין בעיה לחלל ליצחתנו בת ישראל. והוולד הולך אחר הזכר. עכשיו, אני חושבת שאני אמרתי משהו אולי לא נכון לפני כמה ימים, אולי אני אמרתי את זה לא נכון, עכשיו אני אתקן את הדעות ונעבור על שתי הדעות שיש כאן לגבי חלל, בחללה. לפי הדעה שאנחנו נראה עכשיו, חלל שנשא בת ישראל, הבן הולך אחר החלל, אחרי האב, זה אומר, הבן של חלל הוא ממשיך להיות חלל, החלל ממשיך לאורך כל הדורות, אוקיי? Okay? אז הנה, מה רואים? חלל שנשא בת ישראל, עכשיו אין עבירה, קידושין תופסים, ואף הולך אחר הזכר, אז אם איזו זו בא למעט, למה לא רשום כאן חלל? Okay? אז הלא קשה. לא, זה לא קשה, שוב, רק שתבין. הבנו את המשנה אחד לפי רבי יהודה, לפי זה לא אמרנו את האיזו זו בא למעט, ולכן לא התחלנו עם כל הקושיות, אבל לפי רבי יוסי היינו חייבים להגיד שלמה זה לא נכנס במקרה הראשון, כאילו למה זה לא שם, כאילו למה הדין שונה, אז אומרים, אה, ah, סליחה, למה לפי רבי יוסי דווקא הוולד, גרשן עשה ממזרת, הוולד הולך אחר הפגום ולא אחר הזכר, והסיבה היא בגלל שאיזו זו בא למעט, ולהגיד, רק במקרים אלו זה יהיה הדין שהפלאה לא הולכת חר זכר, אבל עכשיו נראה כל מיני מקרים שהפלאה דווקא כן הולך חר זכר ולא רשומים באיזו זו. אז עכשיו אומרים הלא קשי את רבי דוסטאי בן רבי יהודה סבירה הלב. וזה דעה שדיברנו עליו לפני כמה דפים, ונראה את זה ממש בפנים, בדף ע"ז, שזה רבי דוסטאי בן רבי יהודה דווקא טען, שזוכרים שלמדנו זה מקווה ישראל, כן, הבנות ישראל הן מקווה טהרה לכהנים, מה זה לחללים. מה זה אומר? כל חלה שמתחתן עם בת כהן, אה סליחה, עם בת ישראל, או האמת היא, נראה לי אפילו עם בת כהן, כי זה לא משנה, או גם חללה שמתחתנת, אבל זה לא העניין, גם חללה שמתחתנת עם ישראל, בעצם זה מטהר את החללים בעתיד. זה הסוף, אוקיי? רק אם הבת, אם החללה מתחתנת עם כהן, אז זה אסור, ואז זה ממשיך הילדים עם חללים. זה לפי רבי דוסטאי, אוקיי? Okay? לפי, שוב, לפי הדעה שחולק על רבי דוסטאי, מה אמרנו? הבן של חלל יהיה חלל, או הבת שלו תהיה חללה, אוקיי? Okay? זה ממשיך לעבורו מהאבא, החללים לאורך כל הדורות. אבל לפי, כאילו, אם זה בן, אז זה יעבור הלאה. אם זה בת, זה לא יעבור הלאה, אבל אם זה בן, זה יעבור הלאה. אם זה בת, זה רק יעבור הלאה, אם היא מתחתנת, עם כהנתה. אבל לפי רבי דוסטאי, זה לא עובר. אוקיי? Okay, זה לא עובר מהאבא, זה לא עובר, אוקיי? Okay, ואם גם לא מהאימא, כל עוד הם לא מתחתנת, כאילו ה... כל עוד האישה לא מתחתנת עם כהן, רק אז זה ימשיך. ולכן, אם הגמרא, אם המשנה סוברת כרבי יהודה, זה דווקא לא מקרה שהוולד הולך אחר הפגום, ואם כן, זה בדיוק בום מתאים. איזו זו שזה הולך אחר הזכר, רק כהן לביבי ישראל, כן, שמתחתן עם כהן לביבי ישראל, ולא חלל, אוקיי? Okay? ולכן זה לא רשום כאן. פתרנו את הקושי. קושי שני, עוד מקרה שאמור להיות כאן, ולא בתוך האז או זו, ואם, ואם כן, נשאל למה. והרי ישראל שנשאה חללה. כי יש קידושים ואין עבירה, הרי מותר לישראל לשאת חללה. והוולד הולך אחר דחר, וזה לפי כל הדעות. אם חללה מתפתנת עם ישראל, הרי הוולד לא חלה, לא, לא חללה, לא שום דבר. אז למה לא? כי זה הולך אחר האבא, שהאבא ישראל ואין לו בעיה, הוא לא פסול. אז מה אומרים כדי לפתור את הבעיה הזאת? אומרים, אה ah, רגע, יש איזו זו שבא למעט, אבל יש כל מקום בהתחלה. המשנה התחילה עם המילים. כן, בואו נראה שוב בטבלה. כל מקום שיש קידושים ואין עבירה, אז בעצם אמרנו שהאיזו זו בא למעט, רק מקרים אלו. אבל כל מקום בא לרבות, אז זה כנראה בא לרבות עוד מקרה שלא רשום באיזוזו, אוקיי? אז בעצם יש לנו איזו זו שבא למעט את הגר שנשא ממזרת, לפי רבי יוסי, למעט לפי, כן, את ה... לפחות אם... Um, כן, רק שנייה, אם... עם... כן. טוב, אפשר... נכון. Um, לא. רק בא למעט את זה כרגע. את המקרה הראשון, והכל מקום בא בעצם להכניס את העניין של העוד um, מקרה, שזה ישראל שנסח חללה, שיש קידושים ויש עבירה, והוולד הולך אחר אבא, הוולד קשה. אז אם כן אומרים, רגע, אם כלול המקרה הזה, אז נהיה בהדיא, למה זה לא רשום באיזו זו? זה אמור להיות בתוך האיזו זו בסוף, כן, בסוף המקרה הראשון. משום דלומא אלא. מה הבעיה? אוקיי, okay, כאן זה תשובה מעניינת. זה בעיה בניסוח. אוקיי, okay, לפעמים אנחנו מתקשים לנסח דברים, כן? לפעמים יש לנו משפט ואנחנו רוצים להוסיף משהו, וזה לא מסתדר לנו, כן? כאילו, איך שהמשפט שה, מנוס, מנוסח, זה מאוד קשה להוסיף משהו אחר, ואז צריך להתחיל מההתחלה ולנסח את זה בצורה אחרת לגמרי. זה מה שקורה כאן בעצם, הם אומרים ככה. למה? משום זה לא אלא איך היא נהנה? כאילו, איך אפשר היה להוסיף את זה לכאן? אם רצינו להוסיף חללה שמתחתנת עם ישראל, אוקיי? שהבל"ל הולך חל זכר, מה היו עושים? היו אומרים, כהנת וחללה, כאילו, היו פשוט צריכים להוסיף. כתוב, זה כהנת לוויה וישראלית שנעשו לכהן ועכשיו רוצים להוסיף מה? חללה שמתחתנת עם ישראל. עכשיו, אי אפשר להוסיף ככה, איך שזה מנוסח. כי... מה נוסיף? כהן הלוויה בישראלית וחללה שנישאת לכהן, לביא בישראל. עכשיו, אי אפשר להגיד כזה דבר, כי חללה שנישאת לכהן, זה דווקא לא הולך אחר הזכר, זה הולך אחר פגור. וחללה לכהן מחזיה, אי אפשר לחללה להתרתן עם כהן, זה מקום שיש עבירה, ואנחנו בקטגוריה שאין עבירה. אז בעצם אומרים שלכאורה היו צריכים להוסיף את זה, אבל בגלל שאיך שזה מנוסח לא היה דרך להוסיף. שזו לא התשובה הכי חזקה, כי אפשר היה לנסח את זה אחרת. זו כהן הלוויה בישראל, זה שנסות לכהן הלווי בישראל, נקודה. וחללה שנישאה לישראל, או משהו כזה. אז זה קצת לא בעיה, לא תשובה הכי טובה, אבל ככה זה. אוקיי. אז בעצם מה שהקשינו עד עכשיו, לפי, אם נגיד שהמשנה הולכת לפי רבי יוסי, ואיזו זו בא למעט, אז אם איזו זו בא למעט, יש לנו, קודם כל. למה? יש עוד מקרים שלא מוסיפו, שלא כתבו באיזו זו שבאמת כלולים. אז קודם התחלנו עם חלל שנשא בת ישראל, שבלד הולך אחר הזכר, ואז אמרנו, הלו הולכים כרבי דוס דייבן ורבי יהודה, שלא חושב שבלד הולך אחר הזכר, ובכף פטרן. איזו זו ישראל שנשא חללה, הבל"ל הולך אחר הזכר, ואז אמרנו, זה פשוט, כל מקום בא לרבות, למה לא הזכירו את זה במפורש? כי זה לא מתאים לנישואה. Okay. קושי שלישי. באה איכא דרבא ברברכה, אמר רבא ברברכה, אמר רבי יוחנן, מצרי שני, שנצא מצרית ראשונה. Okay, יש לנו, מה קורה עם מצרים? מצרים, דור שלישי לא יכול, אה, יכול כבר להתחתן. אם okay? יש מישהו שגייר, התגייר, מצרי, אי אפשר דור ראשון, אי אפשר דור שני, אפשר דור שלישי. אבל מה אם יש לנו מקרה? Okay, ולפי רבא ברברכה, לפי רבי יוחנן נראה שגם יש ויכוח בעניין הזה. מצרי שני, שנשא מצרית ראשונה, אז אם הולכים אחר האבא, זה מצרי שלישי, ודור שלישי כבר יכול להתחתן איתן, אם זה מצרית ראשונה, אם הולכים אחר האמא, אז הוולד הוא מצרי שני, ואסור לבוא בקהל. אז בנא שלישי, הרי. אז מה הוא אמר? הבן הוא שלישי. עכשיו, גיר מצרי ראשון, שנשא גיר מצרית שני, הרי זה, אה סליחה, הפוך, מצרי שני שנשא מצרית ראשונה, זה נישואים מותרים, כי הגיר מצרי לא יכול להתחתן עם יהודי שנולד ליהודי, אבל יכול להתחתן עם עוד גר, זה בדיוק הדרך שמגיעים לגר, לדור שלישי. אז עכשיו, לפי זה, אז יש קידושים, אין עבירה, אוקיי? Okay, זו קטגוריה ראשונה, והוולד הולך אחר הזכר, כי מה הוא אומר? בנה שלישי אב. הרי הבן הוא שלישי, כי זה הולך אחר האבא, אבא היה שני. זה אומר שהבן שלו הוא שלישי. אז למה זה לא מופיע במשנה? זה בדיוק אותה שאלה ששאלנו מקודם. אז שוב יענו, כמו שענו בשאלה הקודמת, תנא כל מקום דרשא לאטוייה. הכל מקום בא להכניס גם המקרה הזה. שוב, הכל מקום זה ריבוי, איזו זו זה מיעוט, שוב אנחנו ב... כן, אז זה בעצם מה שאומרים, אה, הכל מקום בא להכניס גם את המקרה הזה. בסופו של דבר יש לנו שני מקרים, וזה אני אראה לכם גם בטבלה למטה בדף, שכל מקום דרשא, בא להכניס ישראל שנסע חללה, ובא להכניס לרב ברבחן המצרי שני שנסע גר, כן, שנסע מצרית ראשונה, הבן שלישי, זה זכר, כל אחד זכר, זה שני המקרים גם לפי רבי יהודה, גם לפי רבי יוסי, היינו מכניסים את שני המקרים האלו, למרות שכרגע אנחנו בדיון לפי רבי יוסי. עכשיו אומרים, אבל רגע, לרב דימי דאמר שני הווה, מה אומרים לפי רב דימי? רב דימי אמר, שמצרי שני שנשא מצרית ראשונה, זה הולך אחר האישה. למה האישה? כי היא הפגום, אוקיי? Okay? ואז אומרים, לפי זה, איזו זו למיעוטי. הוא בא ואומר, אה, זה לא, כן, זה גם מקום שיש קידושים ואין עבירה, אבל זה הולך אחר הפגום, ואם כן, במקום להגיד שהכל מקום בא לרבות מקרה כזה, לפי רבים צריכים להגיד שאיזו זו בא למעט. אוקיי, okay, אז אם, אם, כן, זה קצת מבלבל, אבל שתבינו מה קורה כאן. יש כל מיני מקרים שאו אמורים להיות כאן, ולא. או הם אותה קטגוריה, אבל הדין הוא שונה, שהוולד הולך אחר פגור. אז פשוט כל פעם שיש לנו משהו שחורג, או בגלל זה או בגלל זה, כאילו או שזה לא מופיע באיזו זו, אז אומרים, הכל מקום בא להכניס. או שזה לא הוולד הולך אחר הזכר למרות שזה בדיוק אותו קטגוריה, אז אומרים שהעזר זו בא למעט, וזה מה שבעצם עשינו כדי לפתור את הבעיות. עכשיו, ממשיכים הלאה, עוד קושי, וזה הקושי הרביעי, אבל הקושי הזה, זה בא דווקא על המקרה, עד עכשיו כל הקושיות היו על המקרה הראשון, עכשיו אנחנו עוברים הלאה לכל מקום שיש קידושין, ויש עבירה. זאת אומרת, קידושין תופסים אבל זה אסור. ואז אכלל הולך אחר פגום, ואז אמרנו איזו זו, אמנה לכוהן גדול, גרושה חלוצה לכוהן גדול, ממזרת ניתנה לישראל, בעת ישראל לממזיר ונתין. כן, ואז אמרנו לפי רבי יוסי יש, אה לפי סליחה רבי יהודה יש גר שנשא ממזרת, ומה אמרנו לפי רבי יהודה? אה, זה כלול בכל מקום, אוקיי? כל מקום להתויים המקרה הזה. אז עכשיו יגידו גם עוד דבר, האיכה דחיאת הרב, אמר רבי יוחנן, באומות הלך אחר זחל. נדבר כן, בדיוק מה זה בהמשך, איך הגמרא תידום ממש במשפט הזה, ניה, יהיה לנו גופה. אבל זה אומר, אם איזשהו כנעני התחתן עם מישהו מואבי, אז הוולד, כן, לפי זה, הולך אחר זכר. אם האבא הוא מואבי, אז זה מואבי. אם האבא הוא כנעני, אז הוא כנעני. אבל נתגיירו, אם הם התגיירו, הלך אחר פגום שבשניהם. אוקיי, זה אומר, אם יש לנו, כן, יש גרים, שאי אפשר לקבל אותם, אוקיי? כגון עמוני לדוגמה, כן? הוא לא יכול להתחתן. או מצרי, כן? יש מצרי שני, יש מצרי ראשון, אז אם הם התגיירו, זה הולך לפי הכי פגום. נראה בדיוק מה המקרה לעניין הזה עוד מעט. אבל מה יקרה כאן? שאם שני לא יהודים התגיירו, הולך אחר הפגום, אוקיי? אז בעצם אם uh, עמוני התחתן עם uh, מישהו שמותר בקהל, דווקא זה יהיה פגום ואסור בקהל, אוקיי? בגלל הזה שפגום. אז תנא איזה זו, למיעוטי. אז עכשיו מה אומרים? מה עושים איתו? כאילו הכל הלך אחר הפגום, כן? אז רק שנייה, כן, אה סליחה, במקרה הזה, אה, נתגרנו, הלך אחר הפגום שבשניהם, נכון, במקרה הזה, אוקיי, רק שנייה. במקרה הזה, זה אמור להיות, כל מקום שיש קידושים, רק שנייה, אולי תעילי כאן, במקרה הזה, רק שנייה. נכון, יש בין קידושים ואין עבירה, נכון, זו טעות שלי, אוקיי. טוב, רשמתי משהו לא נכון בדף נובע, אבל לא משנה, אני אתקן את זה אחר כך, אבל בעיקרון, מה יש לנו כאן? שלמה זה לא הוזכר, כאילו, למה זה לא הוולד הולך אחר הזכר? כי זה מקום שיש קידושין ואין עבירה, נכון? והוולד הולך אחר פגום, כי דווקא הם יכולים להתחתן זה עם זה, אם נתגעגע, אוקיי? אז למה זה הלך אחר פגום? אז מה אומרים? שוב, תנא איזו זו למיעוטי. אז באים ואומרים, לא שוב, האיזו זו בא להגיד, רק במקרים שכאלה, שיש קידושים ויש עבירה, ואין עבירה, סליחה, הבלל הולך אחר הזכר, ויש כמה יוצאים מן הכלל, ולכן איזו זו שוב, זה בא למה. אוקיי, okay. עכשיו אומרים, רגע, היימן, יש לנו בעיה כאן, אבל מה הבעיה? היא אמרת בשלמה מניצין רבי יהודה, אוקיי, ועכשיו, מאוד חשוב לראות את הטבלה בסוף הדף, אוקיי? Okay? כי זה מסכם את כל מה שעשינו. ונראה שבעצם מה שעשינו, הכל מקום ברישא בא לרבות, כמה מקרים. האיזו זו של הרישא בא למעט, הכל מקום דה סיפא גם בא לרבות, הגר שנשא ממזרת לפי רבי יהודה, אוקיי? ושימו לב, יש סימני שאלה כאן, שכל מקום דה סיפא לא בא לרבות שום דבר לרבי יוסי, והאיזו זו של הסיפא לא בא לרבות שום דבר לרבי יהודה. אוקיי? אז בואו נסכם. כל מקום דה רישא בא לרבות, ישראל שנשא חללה, לרב בר בחנה המצרי שני, שנשא מצרית ראשונה, הבן שלשי, ששוב, זה שני מקרים שלא רשומים שם, אבל הדין אותו דבר. איזו זו של הרשע, בא למעט, זה בא למעט, דבר ראשון, גר שנשא ממזרת, זה, בא, זה לפי רבי יוסי, כי שם גם, שוב, איזו זו, גר שנשא ממזרת, לא הולך אחר ושכר. ולרב דימי מצוי שני שנעשה מצרית ראשונה בנה שני, כמו האישה ולא כמו הגבר, ולרבין, ולכי רבי יוחנן, מה שאמרנו עכשיו, נתגיירו הלך אחר פגום שבשניהם, זה גם, זה אמור להיות במקרה של הזכר, וכאילו במקרה הראשון, אבל זה לא הולך אחר הזכר. אז בעצם יש לנו כל מקום של הרישה, בא לרבות, איזו זו של הרישה בא למעט. אז עכשיו הם אומרים כך, בשלמה לפי רבי יהודה, כל מקום דה רשא לאטויה, וזה בדיוק מה שאמרתי עכשיו, ישראל שנשא חללה, ודה רבה ברבכה לאיזו זו בא למיעוט דה דימי ורבין, כל מקום דה סיפה לאטויה גר שנשא ממזרת, אוקיי, ולכן יש לנו, כן, ריבוי בכל מקום של הרשע, מיעוט באיזו זו של הרשע, כל מקום של הסיפה, ששוב הסיפה כאן זה המקרה השני, כל מקום שיש קידושים ויש עבירה, אבל לא הולך ככר פגום, כן? אז זה בא להכניס עוד מקרה של גרשן עשה ממזרת, שזה אותו דבר לפי רבי יהודה. אבל היא אמרת רבי יוסי היא, כל מקום דרשא כדמרן, אוקיי, זה כבר יש לנו, זה אותו דבר רבי יהודה רבי יוסי. איזו זו מרן, שגם, זה בא למעט שני מקרים אלו, ושוב, לפי רבי יוסי, גרשן עשה ממזרת. אבל, אלא כל מקום דרשאי פלט תהיה מאי, אבל כאן, איפה ששמתי סימני שאלה, כל מקום של הספר לפי רבי יוסי לא בא לרבות שום דבר. אז למה שינסחו את זה בכל מקום אם אין מקרה לרבות? כי שוב, המקרה שהכניס רבי יהודה, גר, גר, כל מקום זה גר שנשא ממזרד, לפי רבי יוסי זה דווקא לא בקטגוריה השנייה, זה בקטגוריה הראשונה בכלל. אז הם שואלים, משהו לא מסתדר, כל מה שהסברנו לפי רבי יוסי לא מסתדר, כי כל מקום של הספר לא בא לרבות שום דבר. אז איך עונים? עם קושי נגדי, אומרים ריק. ולתעמק, שאמרתם שרבי יהודה מסתדר כל כך יפה, לרבי יהודה איזו זו דה סייפה למה לי. כאילו נכון שלפי רבי יהודה כל מקום של הסייפה בא לרבו גרשן עשה ממזרת, אבל איזו זו של הסייפה אין שום מקרה שזה בא ל... למעט. אז גם יש משהו שלא ניתן לדרש, אוקיי? לדרוש משהו ממנו. אז מה עונים? אז אם הקושי הנגדי בעצם אומרים ככה, אלא עידד תני רשע איזו זו, תני סיפה איזו זו, לפי רבי יהודה נגיד את זה כך. כל מקום של הרשע בא לרבו, איזו זו של הרשע בא למעט. כל מקום של הסיפה בא לרבו, איזו זו של הסיפה בא פשוט כדי להיות מקביל למקרה הקודם. כאילו זה היה נצרך לרשע כדי למעט, לא נצרך במקרה השני כדי למעט, זה סתם שם בגלל המבנה. אז באותו עניין אפשר להגיד בדיוק אותו דבר לפי רבי יוסי, רק גם על כל מקום וגם על איזו זו. הכינם היא עד תנא רשא, כל מקום, תן נמי סיפא, כל מקום. אז בעצם אומרים בפני רבי יוסי, כל מקום של הרשע זה ספציפי כדי לרבו. האיזו זו של הרשע גם כדי למעט כמה מקרים. הכל מקום של הסיפא ואיזו זו של הרשע, שניהם באים בעצם כדי להיות מקביל לשני המקרים הראשונים. ובכך בתאנו את הקושי הזה נגד רבי יוסי. אוקיי? זה קושי ממש ענייני של המבנה של תקיבת המשנה וה... צורך במילים האלו ופשוט מסבירים שכמו שרבי יהודה גם עזע זו של הספר לא בא למעט שום דבר אז אפשר להגיד לפי רבי יוסי גם עזע זו לא בא למעט שום דבר וגם כל מקום, מקום לא בא לרבות שום דבר הכל פשוט נמצא שם בגלל שזה מקביר למקרה, למקרה הראשון ששם כל מקום ועזע זו היו באמת נצרכים אוקיי אז מה שעשינו בעצם בואו נסכם ונשתמש בדף נרווה וזה החלק הראשון של הדף שלנו דיברנו על ארבע מקרים, כרגע אנחנו רק התייחסנו לשני המקרים הראשונים ואמרנו כל מקום שיש קידושים ואין עבירה התחלנו עם רגע, זה באמת כל מקום? יש עוד מקומות אז פשוט הם אומרים או שהגרשן עשה ממזרת לא כלול כי זה רבי יוסי או שזה כן כלול ופשוט נכנס בתוך המשבצת של כל מקום, כל מקום בא לרבו, נכון? וכן שה... שה, שה סליחה, שה, כל מקום שלה, של המקרה השני, לפי רבי יהודה, בא לרבו, ואיזו זו, לפי רבי יוסי, בא למעט. נכון? זה היו שני הדרכים. כשהסברנו שאיזו זו של הרשע בא למעט את המקרה הזה, אז התחלנו להקשות, אבל רגע, יש עוד מקרים שכן כלולים ולא רשומים, ואז אמרנו, אה, או שאפשר להביא את זה מכל מקום, או שאפשר להסביר שזה לפי דעה אחרת, שאני לא חושבת שזה ככה, ובכך פתרנו את הקושיות נגד העניין שאיזו זו בא למעט. שהסברנו איך להסביר את המשנה לפי רבי יוסי. ואז, אחרי שעשינו את כל ההבנות לפי רבי יוסי, וכל המקרים שכן נכנסים, לא נכנסים, האם כל מקום בא לרבות, האם איזו זו בא למעט, אז ניסינו להשוות בין מה שקרה לפי רבי יהודה ומה שקרה לפי רבי יוסי, ולהקשות על רבי יוסי, כי באמת הכל מקום של הספר ואיזו זו של הספר לא באו לעשות שום דבר, ולפי רבי יהודה לפחות הכל מקום של הספר בא לרבות מקרה. ואז פשוט אמרנו, אבל גם רבי יהודה זה לא מסתדר לפי, כן, האזור זו, אז פשוט אמרנו, כן, הלשון בא, פשוט באה כדי לחקות את הלשון במקרה הראשון, וזה לא באמת נצחק בכלל במקרה השני, לפי רבי יוסי, וזה בסדר, זה לא קושי בכלל. אוקיי, okay? זה סיכום של מה שעשינו. עכשיו אנחנו נעבור לעומק בדברי רבין שציטטנו מקודם. גוף, כי את הרבין אמר רבי יוחנן, באומות הלך אחר הזכר, נתגיירו הלך אחר פגום שבשניהם. אז עכשיו הם אומרים, מה זה באומות הלך אחר הזכר? עצם השאלה היא ככה. עד עכשיו אמרנו, בואו נגיד שמצרי נושא, או בואו נגיד, לא יודעת, מישהו, מישהו מ... לא יודעת, איזה עם, לא יודעת, מישהו מאיזה עם מתחתן עם, עם העמוני, אוקיי? עמוני לא מותר בקהל. אז לפי זה, אם העמוני הוא זכר, אז באומות הלך אחר הזכר, אז זה הולך לפי העמוני. אבל אז אמרו, אם נתגיירו, הלך אחר פגום שבשניהם. אוקיי, okay? במקרה הזה זה יוצא אותו דבר. אבל בעצם הם שואלים, מה זה משנה אם הוא נחשב עמוני, או נחשב, כן, בואו נגיד עמוני וכנעני, אוקיי? Okay? אז אם אומרים, עמוני עם כנענית, אז אם אומרים שזה הולך אחר הזכר, העמוני, ו... לא מדובר שהוא התגייר, כי ברגע שנתגייר הוא הולך אחר פגום שלשניהם. אז בעצם, יש משהו לא מובן כאן. למה כתוב באומות הלך אחר זכר? מה הרלוונטיות? מה זה משנה לנו אם הוא נחשב עמוני או כנעני אם הוא לא התחתן איתנו? כאילו, כל העניין זה רק בשביל חיתון, וחיתון זה רק אפשר אם הם התגיירו. אז יש שני שלבים כאן. בשלב ראשון שלא התגיירו הלך אחר זכר. כשהתגיירו הלך הר פגורים שבשניהם. אז מה המשמעות בכלל שהולך אחר השכר אם הם לא מתגיירים ולא מתחתנים איתנו? כאילו, מה הרלוונטיות? כאילו, אי אפשר להתחתן עם נוכרי בכל אופן, אז, אז מה הרלוונטיות? אז עכשיו אומרים, הרלוונטיות זה לעניין אחר לגמרי. וזה ראינו כבר כשדיברנו על עבדים כנענים, למה הם נקראים עבדים כנענים, אז אומרים, כדתן, הרלוונטיות זה לעניין עבדים. מניין לאחד מן האומות שבאה לכנענית והולי בן שאשא רשאי לקנותו באמת. בואו נזכר עניין הכנעני. הכנענים היינו צריכים להרוג כל כנעני כשהגענו לארץ, נכון? אבל עכשיו לומדים שאם מישהו בא, אפילו, כן, אפילו כן, רש"י מצטט את הפסוק, אמא, רק שנייה, לא תחיה כל נשמה, אוקיי? רש"י מצטט? לא תחיה כל נשמה. אז אם כן, איך אפשר שיהיו לנו עבדים כנענים? אז אומרים, אם מישהו בא ממקום אחר, לא משבעת העמים, לא רק כנענים, כל שבעת העמים, בא על כנענית והולי בן, אתה רשאי לקנותו בעבד, אוקיי? Okay? אז מותר דווקא שיהיה עבד, וזו הסיבה שקוראים להם עבדים כנענים, כי, כי האמא הם כנעניות. תלמוד לומר, גם מבני התושבים הגרים עמכם, מהם תקנו. עכשיו, מבני התושבים הגרים עמכם, הכוונה כאן למישהו שבא מרחוק לגור איתכם כי הוא התחתן עם כנעני. יכול אף עבד שבא לשפחה מן האומות וולי בן שאתה שהתוושל לקנותו ועבד, אולי אפשר להגיד, אם כן, אולי זה גם עבד הבא לשפחה משבעת העמים, אולי גם הוא אפשר. כאילו, מי אמר, אם זה מבני התושבים, זה נשמע כאילו משבעת העמים, גם הגבר. תמוד לומר, אשר הולידו בארצכם. איך מבינים אשר הוליד בארציכם? מן הנולדים בארציכם ולא מן הגרים בארציכם. זה מי שנולד בארץ אבל לא גר בארץ. מה זה אומר? כנראה אנשים הלכו עם הגברים. זה גבר שבא מחו"ל, כאילו לא משבעת העמים. והוליד ילד ממישהי שמכאן. מכאן. אז זה הרלוונטיות שהלך אחר האומות. אם הוא משבעת העמים האבא, אז אי אפשר, כן? אז מה שכתוב כאן, שבאומות הלך אחר הזכר, שאם אבא כנעני הוא אחר משבעת העמים, אסור לקח אותו כעבד. כן, אנחנו בעצם חייבים לה, להשמיד אותם. אבל, אם האמא כנענית, אז זה לא משנה, כי הולך אחר האבא, שהוא בוא נגיד ממואב ואז אפשר להביא אותם, כי הוא לא משבעת העמים. נתגיירו, עכשיו בואו נעבור לשלב הבא. הלך אחר פגום שבשניהם, במה? עכשיו אומרים, אוקיי, בואו נמצא מקרה. אז... אומרים, אם זה מצרי שנשא עמונית, עכשיו, מה למדנו? עמוני ולא עמונית, נכון? זה כל העניין עם רות וכן, שמואבי ולא מואביה, נכון? ודווקא מותר להתחתן עם עמונית שהתגייכה. אז אם זה מצרי שנשא עמונית, מה יפגום איכא? כן? זה דווקא הולך אחר הזחל גם, כי הוא מצרי, וזה עניין שרק הדור השלישי. עמוני ולא עמונית. אלא, כנראה המקרה הפוך, עמוני שנשא מצרית. אוקיי? Okay, אז ככה, המוני אף פעם לא יכול לבוא בקהל. המצרית, דווקא דור שלישי כן. אז אי זכר הבי שדיא אבא תרי דידה. אם הבן הוא זכר, אז אם הוא... עכשיו זה יוצא מעניין. אם הבן זכר, אז מה יותר גרוע להיות המוני או מצרי? המוני, כי המוני לא יוכל לבוא בקהל בשום פנים ואופן. אם הוא מצרי, אז לפחות הבן שלו יוכל לבוא בקהל. אם נקבה, שדיא אבא תרי דידה. אבל אם זה... אישה, כן, אז אם זה ילך אחר ההמוני, היא עכשיו המונית. עכשיו המונית יכולה לבוא בקהל, אבל אם זה מצרי, אם זה הולך אחר אימא, היא תהיה מצרי דור שני, שדווקא היא לא תוכל לבוא בקהל, אז זה הפגום. אז לכן, הם אומרים במקרה הזה, יש נפגמינה, כן, שיהיה הבדל בין אם נלך לפי האבא, אם נלך לפי האימא, ולכן זה הכוונה, הלך אחר פגום, זה תלוי אם זה בן או בת, בדוגמה שהבאנו. עכשיו רוצים להגיע למקור, חוזרים למקרה כל שאין לה עליו קידושין, okay? כשאין קידושין, okay? שזה למדנו, זה המקרה השלישי, אין קידושין, וכן, אז מה למדנו? בואו נעזור כאן. כל מקום שאין לה עליו קידושין, אבל יש לה לאחרים קידושין, אוקיי? Okay? זה אומר עריות הבלב ממזיר. עכשיו רוצים לדעת מנין לנו שאין קידושין תופסים בעריות. זה בעצם השאלה שלנו עכשיו, מנענמי. תאמר רבי חי אברה אבא, אמר רבי יחנן, ומתו בא משום דרבי ינאי, ורב אחא בראי דרבה, ומתו משום רבי יוסי הגלילי, אוקיי, היו כמה ויכוחים, מי בדיוק אמר את זה. אמר כך, ויצא מביתו וערכה, והייתה לאיש אחר. זה הפסוק שמדבר על נישואין, ואז גירושין, ואז אחרי גירושין היא מתחתנת עם מישהו אחר. זה אומר שיש קידושין עם מישהו אחר. לאחרים, הם דורשים את המילה לאכיל, ולא לקרובים. Okay, שדווקא אם היא עושה קידושין עם קרוב ולא אחר, אחר זה מישהו רחוק, לא מישהו קרוב. אז אם זה קרוב, אין קידושין טופסים, כך לומדים. מה תגיד רבי אבא? מי אומר ככה? ואין על האחר ולא לבן. אולי הכוונה רק לאיסור הכי קרוב, למי שהכי קרוב, שזה לדוגמה אם היא מתחתנת עם הבן של בעלה. אוקיי? אם היא התגרשה מהבעל והלך עכשיו עם הבן שלה. אוקיי? Okay, וזה מקרה שדרך שד, אגב נראה את זה בהמשך, זה מיתת בית דין, אוקיי? Okay? מקבלים עונש גם בבית הדין, גם יש כרת, אבל גם מיתת בית דין. אז אולי זה רק אחר, אין קידושין תופסים עם מי שמתחתנת עם הבן של הבעל. אבל לא, לא קרובים אחרים. אז אומרים, לא, בן בהתק כתיב, לא צריך את המילה לאחרים, כי זה כבר כתוב במפורש. לא ייקח איש את אשת את אביץ. זוכרים? ייקח, זה לשון קידושין. אז לא יהיה כך, זה אומר, אין לקיחה, אין קידושין תופסים באשת אחיו, שזה בדיוק הבן, נכון? עם האיש של האבא, כן? הגבר, שזה הבן, לא יכול להתחתן עם האיש של אביו, זה בדיוק אותו מקרה. אז אם כן, אחר למה לאיש מאמינה או לאחרים ולא לקרובים, כן? אז זו התשובה, אם זה לא נצרך לזה, כנראה זה נצרך לכל מקרה אחר. עכשיו אומרים, ברגע, ממשיכים מה עכשיו. האידי ואידי ועידי לבן, הלכתחילה הדיעבד. אולי... לא ייקח איש את אשת אביב, זה אומר לכתחיל, אל תעשו את זה, אבל אם עשיתם, הקידושין תופסים. בא המקרה ברחב הייתה לאיש אחר, להגיד, רק לאחר, הקידושין תופסים, ובדיעבד, אם היא עושה קידושין עם הבן, זה לא עובד. אז אומרים לו, כי לכתחילה למדנו ממקום אחר. מאחות אישה נפגע. מה אחות אישה בקרע לא תקדש? חייבי מיתה בית לא כל שכן. הרי אחות אישה זה, כתוב בתורה, קרע. זה אומר שזה חלול יותר ממיתת בית אז אם אחות אישה בכרת, וכתוב לא ייקח, okay, זה גם יש לשון לא ייקח, שזה לכתחילה, חי איתו בית, לא כל שכן, אז ברור שהבן יהיה כלול בלכתחיל, אם כן, כשכתוב לא ייקח, את אשת אביו, כנראה זה בא להגיד גם בדיעבד, והאחר לא צריך ללמד על הבן, אם כן, האחר בא ללמד על כל הקרובים. אבל אז אומרים, רגע, אם אידי ואידי באחות אישה, הלכתחילה הדיעבד, בואו נעשה אותו דבר, נגיד, האישה שארחבה הייתה לאיש אחר, אולי זה רק מקרה של אחות אישה. שאישה מתחתנת עם מי שהיה נשוי לאחותה. ואז, כן, אז שוב, יש פסוק אחד שבא להגיד הלכתחילה, שלא ייקח שם, והפסוק השני, שארחבה הייתה לאיש אחר, כן, שזה בעצם לאחר ולא לקרוב, אולי הקרוב זה רק אחות אישה ולא שום מקרה אחר. אז אומרים באמת, אינה חינמי, אתם צודקים. אחד זה לכתחילה באחות אישה, השני זה בדיעבד לאחות אישה, ואשכחן אחות אישה שער היום מנעלן, ואז יש בעצם את הבניין אב מאחות אישה. בעצם שני הפסוקים מתייחסים לאחות אישה, ולא כפי שאמרנו שאולי הפסוק הזה מתייחס לבן, או לכולם, באמת הפסוק הזה מתייחס רק לאחות אישה, ה... כן, הלך ואכל לאיש אחר, ושער היום מנעלן יפינו מאחות אישה. מה אחות אישה מיוחדת שירווה, חייבים על זדונה כרת ועל שקראתה חטאת, ולא תפסי בה קידושין, כי זה למענו, גם בדיעבד לא מהפסוק על ההערכה והייתה לאיש אחר, אף כל שירווה, וחייבים על זדונה כרת ועל שקראתה, לא תפסי בה קידושין, ואז זה בעצם בונה אב לכל מקרה אחר. אז הגמרא אומרת, רגע, בשלמה כולה את, לא. אלא. אז בסדר, ניקח את זה. שוב, יש לנו פסוק שאומר, אסור לקחת אחות אישה. יש לנו פסוק שאומר, האישה יכולה לצאת ולהתחתן עם איש אחר, רק אחר ולא אחות, כאילו לא מישהו, כאילו שהיה נשוא אלא אחותה, ושאחד לכתחילה, השני בדיעבד, ומשם נבנה אב לכל מקרה אחר. אבל אז אומרים, בואו נגיד שנבנה אב לכל מקרה אחר בעריות, אבל יש שני יוצאים מן הכלל שאולי היינו חושבים שלא כלולים, מה הם? אתם. אפשר להבין את כולם, אלא אבל אשת איש ואשת אח היא כלא מפח. מה מיוחד בשניהם? מה לאחות אישה שכן אין לה היתר במקום מצווה? כאילו אין שום היתר להתחתן עם אשת אח, אוקיי? זה לא, כן, אה, סליחה, לאחות אישה, כן? אי אפשר להתחתן עם האחות של אשתך אלא אם כן היא מתה, אבל אין שום היתר בחיים שלה. אפילו, כן, אין מצווה שדוחה את זה, אבל תאמר באשת אח שיש לה היתר במקום מצווה. כשיש חיוב ייבום, הרי אפשר להתחתן עם האח, כן, עם האח של בעלה. אז הנה, זה יוצא מן הכלל, אולי זה לא כלול כמו כולם, אולי באמת קידושים תופסים שם בגלל שיש דרך לעשות את זה בהיתר, כן, כשיש מצווה, אז אולי זה לא כמו האחרים. ואשת איש גם, גם יקרה למפרח. מה להנח שכן אין לה היתר בחיי עוסרן? תאמר באשת איש שיש לה היתר בחיי עוסרן. הרי אני נשואה לגבר. עכשיו, אני אסורה לכל איש אחר, אבל מתי? כל עוד אני נשואה. אם הוא מגרש אותי, הרי פקע האיסור, נכון? אני מותרת לכל אדם. עכשיו, אם יש איסור עריות, זה שמישהו מגרש מישהו אחר, זה לא מתיר אותם, נכון? הם אף פעם לא... כל עוד הגבר בחיים, כאילו הבן אדם בחיים, או לפעמים אפילו אחרי המוות, העריות, האיסור נשאר forever, כן? לעד ולא מעולמים. מה שאין גם באשת איש, זה לא לאל עולמי עולמים. זה, אם יש גירושין, אז זה כבר הותר. אם הוא מת, זה כבר הותר. אז בעצם, בגלל שיש יותר, כשהוא עדיין חי, הבעל חי, שזה לא כמו הראיות, שלפעמים גם אפילו אחרי המעוות, אבל בטוח כולם, כשהם עדיין בחיים זה אסור, אז אולי היינו חושבים שאי אפשר ללמוד מאחות אישה, לפחות לשני מקרים אלה. ולכן, הם לומדים את זה בדרך אחרת, ובזה נסיים, אלא אמר רבי יונה ואיתם הרב חונברגיהו שלא, אז בעצם דוחים את כל הראייה שניסינו, כי אם נאמר לתחום על אחות אישה, שזה כל עוד האחות בחיים, כן, אז זה בעיה, אז זה היה מוציא מהכלל שני מקרים שלא רצינו להוציא אותם מן הכלל, שבעצם היינו אומרים אולי קידושין תופסים, אשת איש מתחתנת עם מישהו אחר, אולי קידושין תופסים, וזה לא. אז מביאים מקור אחר, אמר קרא, זה בסוף הקטע של כל העריות, כל אשר יעשה מכל התועבות האלו ונפרטו, מכאן לומדים, הוגשו כל העריות כולן לאחות אישה, מה אחות אישה לא תפסי בקידושין, אף כל העריות כולן לא תפסי בקידושין. בעצם אומרים לו, זה מסיבת אחרות. אחות אישה, חוזרים למה שאמרנו, אחות אישה למדנו מי, מי. גם יש פסוק אחד שאומר לכתחילה, וגם מהפסוק רחב הייתה לאיש אחר, לאחר ולא לקרוב. מי זה הקרוב? כן, האחות אישה. ואז אומרים, אוקיי, שם, בגלל שכתוב כל אלו הם כאילו קטגוריה אחת וכולם מקבלים עונש כרגע, אז אומרים, אז כולם כמו אחות אישה, כמו שאחות אישה זה כך, גם כל הראיות, כולם לא תפסי בפידושים. ומכאן הגענו למסקנה, למרות שהיא הכי זה המילים הבאות, יש לנו עוד קושי על זה, אבל נסיים להיום עם זה שהביאו מקור אחר, ודווקא לומדים את זה משם בגלל הפסוק הזה ש... ששם ביחד באותה קטגוריה כל הראיות. אז אם קידושים לא טוסים שם, קידושים לא טוסים בכל השאר ולא משום קל וחומץ. כאילו, אם אומרים קל וחומץ, כמו שאמרו מקודם, או כאילו זה הגיוני, אז אפשר לפרוח את היגיון בגלל שני היוצאים מן הכלל. כאן זה כולל לכולם, לא משנה מה, ולא משנה שיש היתר או משהו כזה, הם כולם כולים ביחד בגלל הפסוק. ובזה עשינו את החלק השני של הדף, שזה היה בעצם להגיע למקור שאין קידושין תופסים, כאילו במקרה השלישי של המשנה, אין קידושין תופסים ביסורי אריון. Okay. שוב, המשנה, המטרה שלה הייתה כדי להגיע שעוולה ממזר, אבל כאן הם מתמקדים דווקא על זה שאין קידושין תופסים, שזה גם היה רשום במשנה, כל מי שאין קידושין תופסים, כן, עוולה ממזר, ואיזו -זו, זו זה אריון. Okay. וזהו להיום, נסיים כאן ונאחל לכולם יום טוב.